שלג בחרמון ובצפון הגולן. הלימודים באזור בוטלו. בגליל ובירושלים ירד שלג קל ולא נערם. בצפון רמת הגולן ירד הלילה שלג ונערם לגובה של כ-30 סנטימטרים. הכבישים בצפון הרמה חסומים ובתי הספר באזור לא יהיו הבוקר לימודים. אתר החרמון סגור למבקרים ושלג ממשיך לרדת בהר. כתבנו בצפון עידן אבני מוסר כי באתר הרכבל התחתון נמדדו 2 מטרים של שלג. שלג ירד גם בכמה מן הפסגות של הרי הגליל אך לא נערם. בירושלים ירד בלילה שלג מעורב בגשם ולא נערם. מן השירות המטאורולוגי נמסר כי ביממה האחרונה נמדדו בירושלים ובצפון הארץ יותר מ-50 מילימטרים של גשם. באזור המרכז ירדו יותר מ-30 מילימטרים. החורף השנה, שנת 2012, הוא חורף מבורך בגשמים רבים, וכן בימים בהם יורד שלג בהרי החרמון, בגולן ואף בהרי הגליל וירושלים. בתחילת חודש מרץ השנה, דיווחו החזאים כי למחרת אמור לרדת שלג רב בחרמון, בהרי הגליל, בהר מירון ואף בירושלים. נסענו לראות את השלג, הגענו לבית ספר שדה הר מירון. בערב, בסביבת השעה 8, החל לרדת שלג והוא התחיל להצטבר בכל מקום. לפי התחזית ולדברי המדריכים בבית ספר השדה הר מירון, אמור להוסיף ולרדת שלג כבד במשך הלילה. קמנו בסביבת השעה 6 בבוקר ולעינינו נגלה מראה נפלא. שלג כבד בגובה של כ-15 סנטימטר כיסה את הכל, את הבתים, העצים, האדמה והמכוניות. עוד אנו מסתובבים בשלג הבתולי הנקי והחלה סופת שלג נוספת שהמשיכה לחסות את הכל בשכבה נוספת של שלג. המחזה היה מרהיב, ממש חוץ לארץ בתקופת החורף. לדברי אנשי המקום, רק אחת לכמה עשרות בשנים יורדת כמות כזו של שלג בהרי מירון.